ביצוע חנייה אוטומטית על ידי סרס M5. מתחילים בלחיצה על מצלמת 360, ובמסך של ה-360 לוחצים על P, מסכימים, ובעצם המכונית מתחילה לחפש חנייה. אני משלב לדרייב ואני מתחיל בנסיעה. צריך לנסוע במהירות איטית עד 20 קמ"ש, והמערכת מתחילה למדוד את המרחק של המכוניות האחרונות ולחפש, כדי לחפש מקום לחנייה. היא מצאה חנייה ואותתה לי. אני לוחץ על סטארט פארק ומוריד את הרגל מהדוושת ברקס ונותן להגה, בעצם לאוטו לעבוד לבד. הוא מסובב את ההגה, מודד מרחק. אנחנו יכולים לראות שהוא את המבט לאחור. הכל פה עובד באופן אוטומטי. הרכב כרגע נוסע לאחור, מתיישר, מודד מרחק לרכב שמאחור, 60 סנטימטר, 50, ומתיישר, וכותב לי end park. יפה, בסדר יצא?